הלו? מה דימונה? יורם? דוקטור יורם. קיציס, אתה ידעת שהאינטרנט עשוי מחלקיקים? חלקיקים? איך בכלל הגעת הנה? ואת החלקיקים האלה אנחנו מאיצים כאן למהירויות של קדמגס לס וגאס. מה? לדינו. ברור. תגיד שלום למאיץ האינטרנט של 012 סמייל. אתה רואה פה אינטרנט של 100 מגה. אינטרנט עם כבוד. 100 מגה בן אדם? אבל מה לך ולזה? חיפשו גאון. לרגל השקת אינטרנט במהירות 100 מגה עוברים ל-012 סמייל ומקבלים אינטרנט בחצי מחיר לשנה שלמה בכל המהירויות שבמבצע בהתחייבות ל-18 חודשים. כוכבית 2012. 012 סמייל. קיבל לי לדבר.